שלום, אני אבא קריר. אני מצלם סרטונים קצרים ושם אותם באינטרנט. כן, זה תחביב שלי. תחביב נחמד. אייל גולן ורוסלנה נפרדו. בטח הוא בא והוא אמר לה, רוסלנה, זה לא את, זה אני. לא משנה, ירדתי 2 קילו ב5 ימים. עידד, אח עידד, 2 קילו ירדתי ב5 ימים. הכל בזכות הסרטון פוקי פלוץ שיצרתי לפני כמה ימים, והוא יצא לי סרטון מושלם, אז יצאתי מהדיכאון והתחלתי לעשות ספורט ודיאטה, וירדתי 2 קילו ב5 ימים. עכשיו אני מקדיש את חיי לפרסום הסרטון הגאוני הזה, פוקי פלוץ, אתם חייבים לראות. מי שלא ראה, לראות מיד פוקי פלוץ. מי שכבר ראה, תראה שוב, ולשתף כולם את הסרטון ברשתות החברתיות, כיוון שזה הסרטון הכי טוב שעשיתי אי פעם, הכי מצחיק, הכי מושקע, הכי מגניב, הכי מדליק, ואני רוצה שיהיה לו הכי הרבה צפיות, כי זה מה שמגיע לו, וגם הכי הרבה לייקים. אז אני אשים פה את הקישור לפוקי פלוץ, וכולם לראות פוקי פלוץ. פוקי פלוץ!